ואז היא קראה לנו לבוא לראות את האבן היפה, ואז גילינו שזאת חרפושית עתיקה. אנחנו הלכנו בשביל כאן, זיוי התכופפה בין כל ה-70,000 אבנים שהיו לידה, והרימה האבן. ואז היא שפשפה את החול, וראתה שמשהו שונה באבן. זיו, זאתי שמצאה את החרפושית בתל הזקה, ממש על השביל הולכי רגל, ויצרו קשר עם רשות העתיקות, והנה אנחנו מעניקים להם תעודה, מודים מקרב לב, ותמשיכו כך. תודה. אנחנו מאוניברסיטת תל אביב חופרים את האתר הזה כבר כמעט 15 שנה. ובחפירות שלנו עולה שבתקופת הברונזה התיכונה והברונזה המאוחרת זאת הייתה אחת הערים החשובות ביותר בשפלה. ולכן הממצא הזה של חרפושית מצטרף להמון ממצאים מצריים וממצאים שנעשו כמו ממצאים מצריים. זה שמישהו שמטייל פה בתל ומוצא את זה, מעביר את זה לרשות העתיקות, והשיתוף פעולה של האוניברסיטה עם רשות העתיקות, זה חלק מכל המחקר והעבודה שנעשית פה כבר הרבה מאוד שנים. בחופשת הפסח, רשות העתיקות תציג את החותם הזה ועוד ממצאים מצריים וכנענים בקריה הלאומית לארכיאולוגיה של ארץ ישראל בירושלים. כולם מוזמנים, מחכים לכם.